דמיוני שכולו מציאות על בחור מוזר שאחזה ברוח שטות סיפור מפחיד לא סיפור פרע סיפור אמיתי שכבר קרה כן! תום היה ילד ככל הילדים גדל בשכונה להורים אוהבים תום היה חובב צילום קנו לו מצלמה ובכמה לחיצות תלחיץ את המדינה לתום לא היו אישה וילדים, הייתה לו חברה, היו לו ידידים. לחברה של תום קראו כולם שמונה, לתום היה דמיון ולה הייתה דימונה. כששמונה הייתה בחורה מאוד נאה, 1.40 מטר זקופת קומה. תום צילם אותה כמעט מכל זווית, הוא חלם שתהיה לו חברה דוגמנית. בבוקר יום בהיר היא קמה מצוברחת עם חילה זכרחורות סימפטומים של קדחת תפסה את תום על חם עם השכנה ממול אמרה לתום בקור רועה עכשיו פסול תום נפגע רז היטב את כל חפציו חשב עמוק בתוך הלב כיצד לפעול עכשיו כיצד מחאה ראשון ובלי לומר כלויות נסע תום לאירופה לקרוא את התמונות פגע סוכן אנגלי מחר את התמונות 200,000 סטרלינג עבור מתן זכויות למחרת בבוקר בעיתוני היום הכותרות סיפרו על ההפצצה של תום החברים שמעו שתום נסע לחול ולא חשבו שהוא תכנן את זה הפעלול כולנו אוהבים אותה נשמור אותה בחום שמעון הבחורה טובה היא גרה בדרום כששימונה המומה הייתה בעית אלפה כמעט הגיעה למשבר עמוק בשל צינת הפרק אותה ילדה תמימה, באר המשפחה, בתנוחה נועזת ובפוזה מבטה דודה של שימונה, ששמה מאוד בדוי התראה את תום במועדון סקרטי וחסוי עשתה לו עיניים, נשקע אותו ביד באופן מקצועי ובלי לעורר חשד בשיחת קוביינה אמרה למשפחה תום נמצא ברומא, עשה אותי שפחה בואו כבר מהר, תום הוא שוביניסט, שערות על החזה ולדיות של טרוריסט תוכניות שלחו לרומא, השליחים מהשכונה תפסו אותו על חם מסתלבט בפינה במקום לגמור את הטיול באיזה כלב נועז שלחו אותו אקספרס לארץ בארגז אתה תום, תום קרוסנהיימר? כן, כן, זה כנס לארגז הזה מה קרה לך, אני וידאו? לא, בשבילך, כנס חשבתי שאתם בני אדם תרבותיים היי, תעזוב אותי, היי תום יושב כעת בחדר הפולי, כותב את ספרו של פילוסוף ישראלי, אוכל את עצמו ושובט רעב, מקשקש על הידיים ומשחק אותה נגנב.